חברת אלקטרפליי מציגה פרוטוטייפ של אופנוע מוטס. יש לך חצי שעה של זמן טיסה. כנראה שזה אולטרה לייט מבחינת הקטגוריות טיסה, למרות שזה די מסוכן, כי זה מורכב גם ממנועים חשמליים, שמונה פרופלורים חשמליים, ומנוע ג'ט אנג'ן קטנטן. למה צריך את שניהם? כי הרעיון הוא שאתה מתרומם בעזרת המנועים החשמליים וממשיך לטוס בעזרת המנוע של הדלק טיסה. כמובן שזה די מסוכן, הם מעריכים שיקח עוד שנה, שנה וחצי עד שזה יהיה מוצר מוגמר. הצפי שלהם לעלות זה רק $400,000, זה שלכם. די מגניב, זה החלום האולטימטיבי של בעלי רחפנים, אבל ייקח עוד כמה שנים עד שזה יהיה ממומש כמו שצריך.